אני רוצה לדבר איתכם היום על סבלנות. בואו נדבר רגע על סבלנות. אני דובי, ומזמן לא דיברנו, והנה עכשיו אנחנו נשקיע קצת כמה מילים על הסבלנות. בעלי עסק תמיד בונים איזושהי תוכנית פנטזיונרית בראש, שמה שהם לא עשו במשך תקופה, בשנייה פתאום דברים יקרו, בין אם לוקחים ייעוץ עסקי, או בין אם מנסים לעשות צעדים לבד. והבעיה שדברים כאלה לא קורים. אני רוצה לגעת שנייה בעניין של שיווק, מחירות, כל תהליך שהוא שקיים בעסק, וכל דבר כזה דורש סבלנות. אי אפשר בשנייה, דברים שלא עשיתם אף פעם, לבצע עכשיו איזושהי פעולה ולקוות לתוצאות מיידיות. תוצאות מיידיות זה כמו בדיאטה. אנחנו מורידים בבת אחת הרבה דברים, ומעלים מחדש את הכל. לאט לאט הדברים קורים. התחלתם תהליך מסוים, תנו לו להתבשל, תנו לו שבועיים, תנו לו חודש, תנו לו שלושה חודשים. תסתכלו רחוק, הקמתם עסק, כדי שיחזיק מעמד שנים. גם את נייקי, אותה החברה המפורסמת שכולם מכירים, הבעלים הראשון התחיל למכור מטען של מכונית. היה עובר ממקום למקום, ממקום למקום, מוכר נעליים. זה ממש לא עבד בהתחלה. הוא אפילו לא ידע איך לשווק בהתחלה. בסוף זה עבד לו בזכות איזה רץ שלא היה לו כסף, לקח נעליים, ניצח בתחרות ומשם זה... אבל זה לקח שנים. גם אתם רוצים שהעסק שלכם ירוץ קדימה? תנשמו לאט לאט. תנו לזמן לעשות את שלו, תתחילו לעבוד, תתחילו לחפור, בסוף זה יקרה.